לא, אני פשוט בשנתיים האחרונות אני בייעוץ עם דני. ומה אתה עוסק? יש לי תיאטרון של איכות סביבה, תיאטרון למען הסביבה, מחנך ילדים בבתי ספר, מתנסים, פסטיבלים. הרבה שנים שיחקתי לפני זה בתיאטראות ובאמת עסקתי בעיקר עם מנהלי תרבות ואנשים שמאוד מאוד שחוקים גם בבידור. בעצם לבדר ילדים, להעסיק אותם, ושזה נחמד, זה טוב. זה גם איכשהו בחר אותי, כי זה עוד לא היה בכלל את נושא איכות הסביבה בכלל בארץ. זה היה ב-2006, שבכלל לא ידעו שאפשר לחנך דרך תיאטרון לאיכות סביבה. ואיכשהו הגעתי לנושא הזה, שהוא מאוד חשוב לי, וזה מה שקידמתי. מאז ככה, אני בעצם, שוב, למה בחרתי בעסק הזה בעצם, לפתוח את העסק שעשינו בתחילת היום, אז זה היה בעיקר בשביל להיות גורם, כאילו הדבר הראשון שכתבתי שם, להיות גורם לחיים שלי ולא תוצאה של תיאטראות, שאני משחק בכל מיני הצגות טובות או הצגות פחות טובות וזה, ואני תלוי רק אם התיאטרון יצליח למכור או לא יצליח למכור, ואני בעצם, זה כמות הכסף שיכנס לי לבנק. אז אמרתי לו, אני רוצה לקבוע כמה ייכנס לי לבנק, אז אני פשוט אגשים את החלומות שלי על פי ההצגות שלי, אז אני כותב את ההצגות, לוקח במאי ג'וליאן שגרן, הוא במאי הבית של התיאטרון, ולוקח תפאורנית מאוד טובה וכזה, ובונה לי את ההצגות שלי, ויוצא להגשים את החלומות שלי ולפגוש את הילדים שאני כל כך אוהב, ולחנך אותם בדרך שאני כל כך אוהב, שזה דרך של הומור. שזה כל הדרך של החינוך שלי של איכות סביבה, זה בדרך של הומור. וזה באמת עבד יפה, אבל ככה, זה מלחמה יומיומית, ו-ups and downs, ועד שגיליתי שממש, עצם זה שאני יוצא לעבודה אני מפסיד כסף, כי כשאין עבודה אני יושב ומשווק, ואז אני מייצר עבודה, אני הולך לממש אותה, ואז אף אחד לא מייצר עבודה, ואז כל פעם יש עליות וירידות בעסק. ואז נפגשתי עם דני והתחלנו לבנות תוכנית וזה כבר לפני שנתיים. נותן לי ככה יעדים שקצת נראים לא הגיוניים בהתחלה. ובתחילת השנה באמת נתן לי איזה יעד של להגדיל, הוא אמר לי לא פי 2 את כל ההכנסות שלך מתחילת מה שעשית שנה שעברה, אבל נגיד ב-80%, משהו כזה זה יצא. שזה לא כל כך הגיוני, כאילו לעלות ב-80%. ואז עשינו כל מיני צעדים, שאחד מהם זה היה בעצם לגייס עובדת, את העובדת הכי טובה שיש בשוק, כי בשביל לשריין אותה פשוט התחתנתי איתה. במאסטר קלאס הזה באמת גילינו שנוצרת עוד בעיה. יש תופעת לוואי בנישואים של ילדים. ואז כשיש ילדים פתאום העובדת עסוקה יותר ופחות עובדת. ואז אמרנו, או להביא לה מישהי עובדת לצידה שתעבוד איתה. או להתחתן עם עוד מישהי. ואז הגענו למסקנה שלא להביא עוד עובדת לצידה, כי באמת מישהי שתעבוד כמוה זה לא הגיוני, ולפנות אותה כאילו שתטפל בילד ולהביא מישהי שתעבוד במקומה זה לא הגיוני, אלא להשאיר אותה בעבודה ולהביא מישהו שתטפל בילד. ואז באמת הבאנו בייביסיטר מדהימה שאהבה גדולה, כבר יש לו שידוך עם מישהי בת 20. ואז התוצאה של כל המהלך הזה וזה שבאמת, קודם כל, השנה עוד לא נגמרה, אבל אני כבר הגעתי ליעד שהוצב לי. וגם, והחודש הזה, חודש דצמבר, אז הרווחים שלי הם כמו בערך 60-70% ממה שעשיתי כל שנה שעברה. וואו. אז זה בזכות המון דברים שלמדתי פה, שאי אפשר ליישם הכל, אבל חלק מהדברים שיישמתי, שנה הבאה אני איישם יותר, נכפיל. בדיוק. גישה מעולה. כל הכבוד ותודה דוד.